צריכים להגיע למקום, למצוא את המקום. למה? למה למצוא את המקום? אנחנו לא יכולים להשאיר בשטח דבר שלא יתפוצץ. אז מחר מישהו יכול לעשות פה עבודות חקלאיות, אז זה יכול להיות אסון. עכשיו אני הולך לנסות למצוא את הנפילה של הקסאם בשטח. This was my introduction to Yoav Peled, a man who has spent the better part of the last decade hunting Qassam rockets. The area called Shar HaNegev under his jurisdiction has received by far more Qassam rockets than any other region in Israel, more than 4,000 since 2001. That's an average of nearly 3 a day. איפה הנפילה? כאן אני נכנס לשטח. Only 2 people have been killed in Shar HaNegev by direct Qassam hits. That's probably a result of this area being as sparsely populated as the Gaza Strip next door is densely populated. תיגשת יותר שמאלה, ההוא ייגש יותר ימינה ואני אקח כאן, ואז נוכל לראות שטח יותר רחב. Most of the rockets fired from Gaza end up buried in agricultural lands like this one. אני מסתכל לראות בור באדמה, ושם נמצא הקסאם. It's very difficult if no one is see exactly where it fall down. It was getting too dark to continue looking, so Yoav vowed to come back the next day. He then drove a few hundred feet from the field where another rocket had just landed outside a kibbutz. לכל האזור, כל יציאה של קסאם שנקלטת על ידי הצבע האדום, מערכת הצבע האדום, היא מעוברת אליי לתוך המירס הזה. עכשיו זה לא נקודתית בדיוק, אבל באופן כללי יש לי את היכולת לדעת אם זה לכיוון זה או לכיוון אחר. 61, 42, 41. אתה רואה, זה רקטה חדשה לגמרי. הנה. אנשי המקצוע חייבים לבדוק את זה ולראות מה הסוג של הקסאם. אוקיי? לכיוון טוביה, אני חוזר לכיוון טוביה. זה לא בור גדול, זה בדרך כלל יש בורות הרבה יותר גדולים של מטר, מטר וחצי. מה שקרה הוא כאן, יש לך פה, אתה רואה אספלט. האספלט הזה לא נתן לו להיכנס עמוק. The next morning was a quiet one, but just as I was getting ready to interview the Qassam hunter in his office, בוא. עופר, בוא איתי. the red alert went off, indicating a Qassam rocket was headed in our direction. זה המקלט שלנו. זה המקלט. אם הוא עושה מרחק גדול, יש לנו 15 שניות. אם הוא עושה מרחק יותר קטן מאיפה שהם יורים, יש לנו 5 עד 10 שניות. עכשיו אני רואה צבע אדום, לא קרה כלום. אפשר לחזור בחזרה. עכשיו אין נפגעים. את לא יודעת שום נפגע, אבל נזק סביבתי משהו? The rockets did not end up landing in his district, so we were free to take a little drive. We visited some high points overlooking the Gaza Strip. זה העיר אשקלון, היא בערך 10 קילומטר מצפון הרצועה עד לאשקלון. עכשיו הרבה מאוד מהקסאמים הם יורים לכיוון, אתה רואה את הצ'ימיניז, זה תחנת הכוח של חברת החשמל, הם לשם יורים כל הזמן, כדי לנסות לפגוע בקטע הזה, אף על פי שזה גם שייך נותן גם חשמל לעזה. אוקיי, מה שאנחנו רואים פה
זה השטח שחטף הכי הרבה קסאמים. כל החלק הצפוני של רצועת עזה, חלק הקרוב כאן זה בית חנון, זה המקום שמשם יורים כל הזמן. הנה זה פעילות של חיל האוויר, בא תקף משהו בזה, רואים את עילת עשן הזאת. העולם אוהב את האנדרדוג. לא משנה ש8.5 שנים פה אנשים יושבים וסובלים באזור, וזה שום דבר, כי לא נהרג, ולא נהרגים 20 ו-30, נהרג 1 או 2 או נפצעים וכן הלאה, העולם לא מתייחס לזה בכלל. זה דבר פינאץ בשביל העולם. שער הנגב? כן. יש פגיעה ישירה בגג של חדר אוכל בקיבוץ מפלסים. יש פגיעה ישירה בחדר אוכל בגג. אין נפגעים. אתה יודע, אני לא מוצא את הקסאם שם. וואי, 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 וואי. שני דלדים שלנו, גם, מדע רבק. יוסי, תקשיב, יש קודם כל התראה כרגע להמשך ירי. סלק את האנשים החוצה, להחזיר אותם למקומות. להחזיר אותם למקומות. חבר'ה, תצאו, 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 תצאו. Yoav found the rocket inside the dining room, and it was sent to the lab for tests. This one would be his last rocket for the day. אז אנחנו זזים. For Time.com, this is Jaron Galinsky in Shara Negev, Israel.